כשפתחנו את האופרציה של גוגל בישראל, שאלנו כמה גדול הם חושבים שהאופרציה הזאת יכולה להיות. והתשובה שקיבלנו, 12 או 13 איש. ואם נרוץ קדימה 8 שנים להיום, יש לנו פה אופרציה של מעל 350 איש. והמרכז בישראל הוא אחד המרכזים הבודדים בעולם שעוסקים בנושא של קידום, הנושא של חיפוש לטכנולוגיות חדשות. ברוך הבא, אנחנו נמצאים בקמפוס תל אביב. מאז שהקמנו את זה בדצמבר, עברו כאן למעלה מ-20 אלף איש. 100 סטארט-אפים, קרוב ל-300 אירועים. תשאלו אותי קודם, ממה התרשמתי בגוגל? התרשמתי מהפילוסופיה, שכל אחד מכם כל היום חושב, מה הוא יכול לעזור למישהו אחר? ואתם בודקים מה אנשים רוצים. ומנסים לעשות. אבל כן גם הציבור מכבד. זו חברה שבאה לשרת ולעזור. על ידי עזרה אני נעזרת. התוצאות הן מדהימות. שמעתי שיש בעסקים הקטנים שיצאו מכאן 18,000 עסקים. זה תעסוקה ל-60,000 איש. לאן שאתם לפודים, מה אנחנו יכולים לעזור, מה אנחנו יכולים לעשות, מה אנחנו יכולים לשרת. גוגל בין היתר עשתה מפעל גדול מאוד. כדי להכניס ערבים, דתיים ונשים לתחום ההייטק. לפי דעתי זו תרומה חשובה מאוד לשלום. תרמת הרבה מאוד, ואני רוצה להודות לכם על כך.